לקהל הקדוש, אנחנו נשתדל ללמוד של ישור אחד או שתיים, נראה אם נתחיל בשיעור אחד. תפילה? נושא אחד, אה? תפילה? אז פה זה שיעור הלכה. עברנו את סדת התפילה. נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, להלכה למעשה. ואני אגיד לכם את האמת, שהרבה פעמים שהייתי צריך בגינה של אמא של אשתי, יש עץ לימונים, וכל פעם שאני בא לעשות תרומות מס, שאני נגיד לוקח מהעץ, אני אומר לעצמי, עזוב, אני לא אקח מהעץ, איך עושים תרומות מעשרות? עכשיו, למדתי בשניות, זרעים, ואני יודע בגדול איך עושים. אני כל פעם מחדש, אני מעדיף לא לקחת, או באים לקטוף, אני אומר, אוי, צריך להפריש תרומות מעשרות, אוי, זה בלגן, איך נעשה את זה? פתאום הכל נראה מאוד מסובך. והאמת היא, שאם לומדים את הדבר, העניין הזה של הפרשת תרומות מעשרות, הוא לא כל כך מסובך. צריך להבין את העניין, ובעזרת השם. אז אנחנו הבאנו פה כמה דברים. קודם כל, הבאנו פה הרבה קלמנטינות, מאוסרות. שלא נדולל, זה מאוסר, זה במטבח, זה יחזור במטבח, אי אפשר לאכול תוך כדי, יש שמחה גדולה. ומה שאני יוצא אחרי זה, בהתחלה אני רציתי אני להדגים על זה. אבל אני חשבתי שנעשה את זה אחרת. אנחנו נלמד, בלי הדגמה, וסיום השיעור, כל הקהל הקדוש יספרו את זה, אה? זה הדגמה. מה? שאני אעשה את זה, אנחנו נספור ולעשות ככה בצורה כמו שעשינו עם ה... אבל אמרתי, זה לא עוזר, אם אני עושה, אתם עדיין תהיו באותה בעיה שהייתי בה. לכן אנחנו נלמד עם הדפים, עם הנוסח, עם הכל, והסוף של השיעור, פסגת השיעור תהיה שאתם תגיעו לפה, אחד הנציגים יגיע לפה אל מול המצלמות, ובפועל יבצע פה, זה לא באמת כי הם מאוסרים, יבצע פה הפרשת תרומות ומעשרות, ונראה שהדבר הזה הוא בעצם לא... לא בשמיים, רק דני שרבני, מישהו רוצה ככה לדגם אותו, כי זה מאוד מאוד חשוב, לא? אז כדאי רק להגיד לו למה, הוא מאוד מאוד רוצה את הדבר הזה, לא בשביל, זה לבקשתו. אי אפשר ללכת לים ולקחת פירות בלי לעשות צדק. אי אפשר ללכת לים ולקחת פירות, תשובה, שאם הדבר הזה הוא הפקר, הוא לא חייב בתרומות ומעשרות. לכן אם אתה סתם הולך במקום שהוא לא שייך לאף אחד... אם זה בגינה שלך? בגינה שלך, זה בעיה גדולה מאוד. אחד, אולי אחד בתוך היד. מה זה? זה המטבע שעליו אנחנו נחלל, בעזרת השם, את המעשר שני. יש לי מטבע כזה על ה... זה המטבע שעליו אנחנו נחלל את המעשר שני. יש לי... הרב צדיק. מה זה לחלל את המעשר השני? אז עוד מעט אנחנו נראה ונסביר את הכל. אז מאיפה נתחיל? קודם כל את זה נשים קצת צידה, אני חושב. יהושע, אתה יכול להביא לנו גמרא תענית, יהושע? קדוש ברוך הוא יברך אותך. אז מה שאנחנו הבאנו פה לקהל, ראש כה... מה? כמה? אחת. בכבוד, נזכה את הקהל. על אחת כמובן. בכבוד, נקה את הקהל בלפים. אז קודם כל, לפני שאנחנו ניכנס לאיך עושים, מה עושים, מי נגד מי, אני רוצה להסביר את מהות הדברים, מה הולך, מי נגד מי, ולמה זה כל כך חשוב לתת מעשר. בדף שלנו יש שתי דברים. יש בצד אחד, כתוב פה איום, משפטים, זה מהספר של אבא שלי, בעקבות... רש"י על פרשת משפטים, אנחנו נעבור קודם כל על הדבר הזה, להסביר את המהות, ואחרי זה אנחנו ניכנס בעזרת השם להלכה למעשה, ואצל לכם מהשולחן ערוך עצמו, נעשו בזה הרבה ספרי קיצורים, הרבה ספרים שכתבו מצוות הארץ, כי לחתן מאוד, הרבה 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 מאוד ספרים, אבל אנחנו נשתדל מהמקורות, מהשולחן ערוך בעצמו, לראות מה הולך, מה קורה, מי נגד מי. אז קודם כל, על החשיבות, של נתינת תרומות ומעשרות. קודם כל, מה זה תרומות ומעשרות? תרומות ומעשרות זה ש... כן, בכבוד, בכבוד. זה שאדם שיש לו שדה, אדם שיש לו כסף, צריך לצאת מעשר כספים, אפשר לעשות את זה גם שיעור בפני עצמו, אבל אדם שיש לו פירות, שיש לו שדה, צריך לתת מעשר. עכשיו יש בזה הדברים... איפה הטוש שלו? יש פה טוש? יש לנו בגדול ארבעה, יש ביקורים שאנחנו לא נדבר על זה כל כך. יש תרומה,
מעשר ראשון, תרומת מעשר, מעשר שני ומעשר עני. חמישה דברים לא כל כך מסובכים, הכל בעזרת השם יהיה באווירה טובה מאוד. ביקורים זה שאדם שיורד לשדה שלו ורואה איזשהו פרי יפה שביקר, קושר עליו גומי, ואחרי זה כשמגדלים הוא מביא את זה בביקורים לכהן לבית המקדש, אבל זה פחות הנושא. ביקורים לא, אין בית המקדש. אחרי זה יש לנו פה תרומה, יש לנו תרומה, אנחנו לא נדבר על השיעור של כל דבר, רק בגדול, כי זה השלב השני. תרומה, קודם כל זה קצת לכהן, אחרי זה מעשר ראשון זה 10% ללוי, תרומת מעשר זה שהלוי נותן לכהן 10% ממה שהוא קיבל, ואחרי זה יש לנו או מעשר שני או מעשר עני. מעשר שני זה בשנות עבדה, א', ב', ד', ה', למניין השמיטה, אתה לוקח עוד 10%, עולה איתם לירושלים, ואוכל אותם בקדושה בירושלים. זה מעשר שני. לוקחים אותו לירושלים ואוכלים אותו, זה שנות עבדה, אוכלים אותם בין החומות בירושלים בקדושה ובטהרה. זה 10% ממה שנשאר. אנחנו עולה תלית, אנחנו עכשיו נותנים את זה בכללית, מסבירים, ואחרי זה אנחנו ניכנס לפירוט, ובסוף בעזרת השם לעבודה מעשית. ומעשר עני זה בשנים גו, עבדה גו, ג' וו, אנחנו נותנים 10% ל... לעני. לעני נותנים להם 10% מה... מהיובל. מה? מעשר עני לא. רק מעשר שני. אבל לא יש אנה שתרם עושה מעשר שני וגם עושה מעשר עני. כן, אין את זה. אחד בשתי המעשרות תמיד. אז איך אנחנו אמרנו? יש לנו פה ביקורים. אז בוא נראה. נקרא את הדברים בתוך האיום להסביר את הדברים למה זה הדבר הזה. ביקורים. מהות המצווה זה הדברים של מור אבי שיחיה בספר בעקבות רשי. על פרשת משפטים, על הפסוק מלאתך חילה נמצא המקור בתורה לנצינת התרומה, מלאתך ודמעתך לא תאחר, זה הביקורים. אז מלאתך זה הביקורים, כשתתמלא תבואתך להתבשל, ודמעתך זה התרומה שצריך לתת אותה. וצריך לעשות את זה לפי הסדר הזה, לא תאחר, לא שלא לשנות את הסדר. אז בואו נראה, ביקורים, נתחיל עם ביקורים. מהותה? מהות המצווה היא הודעה לקדוש ברוך הוא על שנתן את ארץ ישראל לעם ישראל. הודעה זו אינה תלויה בעבודת האדם ובגמר מלאכה, אלא היא מתייחסת לבריאת העולם ולנתינת הארץ, ולכן חיובה מתחיל לפני הקצירה. זה לא קשור לבן אדם. ביקורים, אתה מודה לבורא עולם על זה שנתן לך ארץ, נתן לך עצים, איך שמתחיל תאנה שביקרה, טק זה מתחיל. זה לא קשור לגמר מלאכה. מעשרות זה תמיד רק כשהפרי מסוים, כשהפרי כבר בשל, מה שנקרא נגמרה מלאכתו. כן, הראשונים שביקרו, ביקרו. ביקורים ביקרו, התחילו, הבכור התחיל הפרח שלהם ראשון. ואיך אתה יודע את זה? אתה יורד לשדה ואתה רואה את הפירות הראשונים שמתחילים, תוך כושר להם גומי, הם יהיו אחרי זה, כשהכל יגדל, אתה מביא את הביקורים לבית המקדש. אז הם גומי, חמישים. לא, ביקורים, אני לא זוכר מה השיעור, אני באמת פחות התעסקתי, רק פה נכנסנו ביקורים, אנחנו בעיקר נדבר על תרומות. השיעור זה, או זה סתם, אתה מגיע באיזה שמיר לשדה? לא יודע. לא יודע, אני התעסקתי בעיקר בתרומה ומעשר, זה פה נכנס בגלל שזה לפסוק הזה. סתם בימים שזה גודל קצת. אם כל קשור את סימן הפרות הראשונים במשך. לא יודע. אז אפשר לעשות עוד שיעור על ביקורים, זה בעיקרון לא למעשה, כי לא מביאים ביקורים היום. אז לכן לא, בכלל לא התעסקתי בזה. אם אני אגר, אני קונה באחד מגוי פירות, כן, כן, כן. אבל הם לא מורזר, אז מה לעשות? לא צריך להסיר בחוץ לארץ. זה מצוות התלויות בארץ, כן. אפילו היום? כן. ומה עם פירות בארץ, אבל שבאים מחול? שהם הביאו מחול? לא יודע. מה עשה את זה? לא יודע, נשתדל.
אני אסביר לכם, יש בזה המון המון פרטים ודברים, אני התמקדתי קודם כל הדברים המרכזיים, לקחתי ככה, אבל יש, אני נשתדל לבדוק, לרשום את הדברים, מה קורה עם פירות של חוץ לארץ שבאים לארץ, אני חושב שהם פטורים מעשרות, אבל אני עוד לא ראיתי את הכל. אז מעשר ראשון, תרומה. תרומה, קודם כל אין לה שיעור. מהתורה, תרומה, אתה מביא כל שיעור לכהן, סיימת את העניין. אז תרומה אין לה שיעור, מה הפירוש? כי למה? כי עניינה לא לדאוג לפרנסתו של הכהן, אלא להורות לאדם שכל מעשיו יופנו לקדושה. משום כך, כל הפירות אסורים באכילה עד שיפרישו מהם תרומה, ואז הופכים הפירות המותרים למעין שיירי מצווה, שיריים של קדושה, שיריים של קדושה. תרומה זה קודם כל להכיר שהדברים האלה, הכל שצריך להיות מופנה לקדושה, במהות. לכן הראשית, קצת אתה צריך לצאת לכהן, הכהן מבטא את הקדושה, ואתה, משהו קטן, אבל משהו קטן וסימני, וכל עוד שלא מצאת משהו לקודש, אסור לך להשתמש, זה טבל גמור, אסור בכלל לאכול מזה. אז קודם כל, מהתורה, חלק קטן לתת אותו לכהן כתרומה גדולה. חכמים נתנו בשיעור, ואמרו, אחד מ-40, אחד מ-50, אחד מ-60, הכוונה. אחד מ-40 זה עין יפה, זה 2.5%. אחד מ-50 זה 2%, עין בינוני. עין בינונית. עין רעה זה אחד מ-60. זאת אומרת, אדם שנותן עם לב רחב, מהתורה, צריך לתת קצת לכהן תרומה. חכמים אמרו שאתה יכול לתת, מי שרוצה לתת בעין יפה, בשפע. פחות מ-50 עשו. לא, אפשר. אחד מ-60, עין רעה אחד מ-60. פחות מעין מ-60 מותר? מותר. עין רעה זה מותר. לפי חכמים צריך לתת או עין רעה, 1 מ-60, או עין בינונית, 1 מ-50, או עין יפה, 1 מ-40. מה? עכשיו, היום בכל מקרה, אני אסביר לכם, היום, הדבר הזה הוא לא כל כך, היום הוא לא מתקיים בכלל. למה הוא לא מתקיים? הוא לא מציאותי, בגלל שהיום אנחנו כולנו תמימי מתים, ולכן, בגלל שאנחנו כולנו תמימי מתים, אז אנחנו לא יכולים לאכול את התרומה, אז זורקים אותה לפח. לכן אנחנו חוזרים לדין תורה, זה סתם יהיה בעל תשחית, זה סתם לזרוק את זה לפח. לוקחים קצת, לוקחים קצת. טוב. עכשיו, אז זה מעשר ראשון, חבר. זה תרומה גדולה. עכשיו, מעשר ראשון. מה? גם היום. היום גם תרומה גדולה צריך לדעת. לא, ביקורים לא. תרומה גדולה כן. תרומה מהתורה לכהן, היום שכולם מתים, זורקים לפח. אז מה, אז אני לא יכול להביא עכשיו לגן, נגיד... רגע, אני אגיד הפרטור. אז כמה זאת... אתה באמת? מה? תרומה גדולה, כלשהו. לאט לאט כל המידע ייכנס. היום למעשה כלשהו, אתה לוקח חצי פלח אחד וזורק אותו לפח. סתם מוטי פלח, משהו אחד תראה קטן פלח. יכול להיות את האור רק המשופים? לא, צריך משהו אוכלי. יפה. אז זה מה שראינו, זה תרומה גדולה, ואמרנו, הסברנו במהות שלה, מה המהות של תרומה גדולה? מה המהות של תרומה גדולה? איתן, מה המהות של תרומה גדולה? מה המהות של תרומה גדולה? שמה, המהות של תרומה גדולה? המהות של תרומה גדולה שאנחנו מפנים את כל מעשינו לקודש, ולכן לפני שנתנו איזשהו חלק לכהן, שהכהן מבטא את הקודש,
אפשר להתחיל. חבל שפרי לו פה דברים יוני, נשמע את הסדר שלו. עידן, מה זה תרומה גדולה במהות שלה? נוריאל בן ג'והריאל. מה המהות של תרומה גדולה? הפניית. הפניית הכוחות אל הקודש. כן? זה לא עניין, זה לא לפרנס את הכהן, אלא מה? לדאוג, לכן זה כל שיעור מהתורה, אלא להפנות את הכוחות אל הקודש. משונה ממה שחשבנו על זה. הפנות. ודאי שזה גם, ודאי שזה גם שהכהן ודאי ייהנה מזה, אבל זה לא דבר שבא כמטרה לפרנס את הכל. עכשיו הדבר השני, הדבר השני זה מעשר ראשון. מעשר ראשון זה ממה שנשאר לך, אתה צריך לתת. 10% זה גם מהתורה וגם למעשר. הרב, אין דושה במעשר, נכון? מה? אין דושה במעשר. 10% ללוי. אנחנו נדבר עוד פעם על הפרטים, אם זה קורה היום או זה לא קורה היום. אנחנו נדבר על זה, אני רוצה... היום זה קורה למה זה עם הלוי, אני יכול להביא לאיזה לוי שאני רוצה, שזה גם זה לא הולך בעבוד. אני יודעתי למעשה, כן, איך שהבנתי ממור אבי שיחש, וזה מחלוק את הפסקים, אנחנו נדבר על זה, אני רוצה קודם כל שנראה את המהות, ואחרי זה ניכנס לטכני. עקרונית, 10% ללוי. מה המהות של זה? מעשה ראשון, מה המטרה שלו, מי רוצה לקרוא לנו? מעשה ראשון יהושע בכלל עוד קרא לנו. הלווים עובדים בבית המקדש, הם צריכים להרוויח משהו, הם צריכים להתקיים ממשהו, הם עובדים במקדש, חלף תמורת העבודה שלהם, הם מקבלים מעשר. בסדר? אבל הם עקרונית, עקרונית הם אמורים להיות המטרה שלהם, הלווים, זה באמת הלימוד תורה לעם ישראל, וכל העניין הזה. אבל כן, גם אם זה לא מתקיים בפועל, אז אנחנו, המצווה של מעשר ראשון היא נשארת. עכשיו, למה תרומה, אז מה הסיבה של מעשר ראשון? מהות, מה הסיבה של מעשר ראשון? שכר. שכר ללוויים. תמורת השירות שנותנים. עכשיו, למה תרומה חייבת להיות קודמת? למה התרומה חייבת להיות קודמת למעשר? אבל מה הסיבה? פה זה לזכר, פה זה לא לזכר. פה זה לכהן, פה זה ללוי. תרומה קודמת למעשר משום שקודם עלינו להפנים את הרעיון שמטרתנו בחיים היא הקדושה. ורק אחר כך יכולים אנו לדאוג למאכלנו. והתייחס למאכל יש להקדים את הלוויים שהם משמשים בקודש ומשרתים את העם על ידי הוראה וחינוך על מנת להעלות את רמתם רוחנית. למה התרומה היא קודמת? בגלל שקודם כל צריך להפנים את המטרה, מה המטרה בחיים זה קדושה. אחרי זה, אנחנו, לפני שאנחנו אוכלים, צריכים קודם כל לתת ללווים. למה? צריך לדאוג למי שדואג בעצם לחיי, למהות. מי דואג למהות הזאת שהחיים שלנו יופנו לקדושה, מה שראינו בתרומה? זה הלווים, ולכן תמיד נותנים מעשר, תמיד נותנים מעשר ראשון ללווים, משרשים בקודש, והם מביאים אותנו לחיי העולם הבא. תרומת מעשר. תרומת מעשר. עכשיו, מעשר ראשון, 10% ללוי. מי נותן? בעל הבית. נותן ללוי. אחרי זה יש לנו תרומת מעשר. זה מי ה-10% האלה? מתוך ה-10%. מתוך ה-10% זה בעצם יצא אחד אחוז מכלל התבואה, אז הוא צריך לתת 10. אז, רביתא, מה זה תרומת מעשר? תעשה לי תחושה טובה שלי. רב, מה זאת אומרת? אם נגיד יש לך 10 קלמנטינות, אתה הבאת קלמנטינה אחת ללוי, הלוי צריך להביא פלח אחד נגיד לכהן? כן. לא פלח. נגיד אם יש בקלמנטינה 10 פלחים. עכשיו, יש לנו עוד דבר שלא דיברנו עליו, זה הקדושה. זה לא לוי נותן לכהן? כן, הלוי. לוי נותן לכהן. כן. נודע שיש לך צ'ונגי, מה? מי שלא צריך לעשות, מקבל את זה. עכשיו. מה לעשות? בסדר, לא צריך להגיד לי כל שנייה, תודה. בסדר. יפה. עכשיו, תרומת מעשר... שמחתי אותך? פרה עליך, שריך. תרומת מעשר, לוי נותן לכהן,
ממה שקיבל. עכשיו, מה רצינו להגיד על הדבר הזה? יש עוד הגדרה שלא נתנו, האם הדבר הזה הוא קדוש או לא קדוש, ואז השאלה מה קורה בימינו. תרומה גדולה יש בזה, או שנעשה את זה בסוף. נעשה את זה בסוף, נראה מה נעשה. קודם כל, תרומה גדולה יש בזה קדושה. מה אמרת? לא, נעשה את זה עכשיו, עכשיו. כן, עכשיו. תוך כדי, תרומה גדולה זה קדוש. יש בזה קדושה. גם מן התורה וגם למעשה של היום כלשהו. זה גם מהתורה וגם למעשה היום כלשהו. בגלל שבזבנה זה בעל תשתית. ובזבנה הם נותנים את זה יותר לכהן. או אחד מ-40, או אחד מ-50, או אחד מ-60. שזה עין רע, עין בנוית, אני אכמה 2.5%, וקצת תוך הפי 2%. מעשה ראשון מהלוי, בעל הבית יותן הלוי, לא קדוש. אין בזה קדושה. כל אדם יכול לאכול את זה היום. לוי נותן לכהן מה שקיבל, קדוש. רגע, מה קורה אם אתה לא נותן מעשה ראשון, איזה תבן? כן. אז אפילו היום? כן. אבל הרב, זה מוצר באכילה. מה? תבן מוצר באכילה. לא. והיום מאוד זה מה אומר. אמרת שזה לא קדוש. עוד מעט נראה מה ש... אמרת שזה לא קדוש. נו, זה לא קדוש, זה אומר שלא צריך להיות טהור מטומאת מת כדי לאכול את זה. לוי יכול להיות טהור ולאכול את זה. מה? כן. לוי גם יכול לתת לך במתנה לאכול. אבל היום אפשר לתת מעשר ראשון לא ללוי? לא, אי אפשר. נותנים כל מעשר ראשון ללוי? ככה צריך? עוד מעט אנחנו ניכנס לפרקטיקה. קלמנטינה אחת, איך חפש עכשיו לביא כדי נביא לו פלח? עושים את זה? קלמנטינה אחת, לא חייבת ממעשה. ארגז. מה? נעשה, יש לכם עצים בגינה? כן. עוד מעט אנחנו נכנסים את זה. לא, אתה לא חייבת לו ככה, ארגז. קלמנטינה אחת, אין בעיה. לוקח כמות, יש בעיה. אחת, אפשר לאכול. עכשיו, נמשיך. תרומת מעשר, מה הסיפור של תרומת מעשר? למה עד שהלוי קיבל 10% הוא צריך לתת עוד 10% ממה שהוא קיבל הכהן? תרומת מעשר, הלוי נותן מן המעשר שקיבל... גם להסתדב לקדושה לזה. יפה, הלוי נותן מן המעשר שקיבל עשירית. מעשר מן המעשר, ונותן לכהן, הכהנים הם הלוויים שבלוויים, מה שנקרא הסיירת. מי זה הסיירת של הלוויים? הכהנים. הם נבחרו מתוך שבט לוי לעבודת המקדש והקורבנות. והלוויים משלמים לכהנים חלף עבודתם, תרומת מעשר, יש בקדושה כתרומה משום שהיא מיוחדת לכהנים שמקדושים שבעם ישראל. אז אנחנו אומרים, הלוויים הם עובדים בגדול, אבל הם לא עושים את העבודה הכי הכי קשה. אז הם צריכים להפריש למובחרים שבהם, שזה הכהנים, הלוי הכי מובחר, הוא בעצם כהן, נותנים להם את התרומת מעשר. ותרומת מעשר, עוד פעם, כל דבר שמגיע לכהן, כיוון שזה אנשים הכי קדושים, אז המאכל שלהם הוא מאכל הכי קדוש. ולכן... זה שאלה יפה. כי אתה מגדל את זה, מה נראה? לא, אז למה שלא הביא 10% לכהן? אתה חושב שכל בן אדם מביא את ה... זה שאלה יפה. באמת זו שאלה מעניינת. יכול להיות שהם היו מעט יותר. באמת זו שאלה מעניינת. תראה, לפי מה שאנחנו מבינים, שזה יותר להבין, שזה להפנות את זה לקדושה, את הכוחות שלהם, מה שראינו, אז אפשר להבין את זה, אפשר להבין את זה יותר. שבעצם שמה שהם מביאים לכהן זה להראות כיוון, זה פחות כדי לפרנס אותם. המעשה ראשון הלוי זה יותר לפרנס אותם. אבל השאלה עוד יותר, עדיין יותר טובה מהתשובה. לא יודע, כן. בסדר גמור. עכשיו, נסיעה טובה. מעשה שני, מה עושים? עוד 10%. מעשר ראשון, 10% מתוך הכלל שלה לפני המעשר ראשון? לא, ממה שנשאר, ועוד מעט אתם תעשו את זה באופן מעשי. מעשר שני, זה בשנים, זה עוד 10%. הפעם זה לבן אדם, אוכלים בירושלים, בקדושה. אוכלים בירושלים בקדושה, זה קדוש. מה שעושים היום במילה אחת, אנחנו נסביר את זה יותר. נותנים מה שרוצים. לא, מפרישים 10%, מחללים אותם על מטבע, מעבירים את הקדושה, אופס, מהפירות. לקדוש, פודים את הקדושה, מעבירים אותה על מטבע, ואז אחרי כמה זמן, את המטבע הזה, שמים, מחללים אותו לקצת סוכר, וסופכים אותו בקיור. מה, סתם ואז סתם? לא. אני לא יכול לחלל מטבע, מה זה לחלל? לחלל.
להסביר את זה? זה היה קודש, ועכשיו זה נהיה חול. אני אסביר את הדבר, למרות שאנחנו מקדימים את המאוחר, עוד מעט תיכנס לפרקטיקה, אבל נסביר בגדול, גם בזמן בית המקדש, גם בזמן... איך אתה יודע, האם יש מבחן גדול, אתה לא בטוח? אתה צריך להשקיע את התשובה ולצבול, לבטוח. מה? אם לא נגעת בתשובות, אתה טוב? אם אתה לא יודע מה נגעת ומה נגעת, זה קשה. אז אתה הולך למקווה. אבל אם אתה הולך למקווה, אני בטוח שאתה יעשה לי טעות בכל מקרה? אם אתה עושה את כל מה שצריך לעשות, כן. מה זאת אומרת? מוריד את כל החציצות, כל הדברים שמבחינה הלכת דואגים שהתפילה שלך היא כמו שצריך, כן. אז... תמיד אני שואל את עצמי, איך אתה יכול לדעת? אולי אני לא שמתי את כל החיים שלי, לא שמתי את התפילים כמו שצריך, אולי אני לא עשיתי את זה. אומרים כזה דבר, אומרים כזה דבר, שהתורה לא ניתנה למלאכי השרת. ואלוקים, הוא מודע לזה שאנחנו בני אדם, ובני אדם זה לא מדע מדויק. אני אומר, אנחנו עושים את כל מה שאנחנו צריכים לעשות, אז אנחנו בסדר. תהי, אני לזה סוף. לכן זה מושג בגמרא, תורה לא ניתנה למלאכי השרת. יונה, יש יהודי, אז אתה חכה עם המצוות, מה? בני אדם זה לא מדע מדויק. זה קדוש? המעשה השני זה קדוש, כן. לא יודעים מה קרה לפני... מה המטרה של המעשה השני? רבותיי, מה המהות של המעשה השני? וואו, המאוחר. מה המהות של המעשה השני? המהות של המעשה השני, לגרום לנו לחיבור עם ירושלים. מעשה השני בשנות א' ב' ד' די מפריש הישראל, עשירית מן היבול במעשה השני, הוא מעלה את הפירות לירושלים ואוכלם שם בין החומות. מצווה זו מקרבת את עם ישראל למקום המקדש שמשם יוצא תורה לישראל. איך עשו שני מלאכות? מה? כשהיה ממלכת ישראל. לא יודע. מה אתה עשו? אני לא יודע. לא יודע. אני ממש... מי שדעה לא מושלה, אני לא צריך לעשות את זה. כן. מה, היום? לא, האם הדברים היום, במקרה של ממלכת ישראל שהיה עושה כל הזמן עבודה זרה, האם בימים היומיומיים היו מקבלים את התורה, הם עושים מצוות, הם כזה... לא יודע, ממש אין לי מושג בהבנותיי הרבים. פרה, אז מעשר שני, מטרה שלו, מהות? מה המהות של מעשר שני? להתקרב לירושלים, לא. להתקרב למקדש. ולקדושה, אני אגיד לכם עוד משהו, מעשר שני הופך את היהודי לאיזה זמן מסוים להיות כמו כהן. הוא עולה לירושלים, הוא אוכל את הפירות שלו בקדושה. זה אולי קצת, דומה מעשר שני לזה שיהודי בא לישיבה. הוא לא מתכוון עכשיו להיות 30 שנה בישיבה, אבל הוא בא כמה שנים לישיבה. אז בעצם הוא הופך להיות כהן כמה שנים. מבין? כאילו זה, אתה אומר, תשמע, גם אני שייך לעניין. נכון, אני לא כהן. אבל מעשר שני אני עולה לירושלים, אני מתבשר. עבדה, נכון, שנות עבדה. ובשנים, ג' ד' ג' ו'. יש לנו פה מעשר אני. לא זוכרתי כשלמדנו את זה, אז... איך זה קיצוץ? כי הייתה לדעת לחיילים ביום שלישי מוקדם, ביום שישי מוקדם. נזכור בימים שמשתחררים. מה המהות של מעשר אני רבותיי? מה המהות של מעשר אני? אפליקציה. לא, לדאוג לעניים. יפה. המהות זה דאגה לעניים. דקה. רב, יש מהות לתורות מעשר. מה, רב, זה לא... לא יודע, יש את התכנון מעשר. שנה אחת הדואג לעניים, שנה שנייה וכמובן. לוויים. לא, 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 לא. לא, יש דבר... לסיירת שלהם. חוץ מדי, זה לא יודעת, זה לא יודעת. אתם עושה את שני... גילים כבר, נעלו, גילים אופנים. אפנות על הקודש, גם עובים. נפנים איזה אחוז אחד כזה. לא, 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 לא. עכשיו, נסביר, לגבי העניים שאלה... לגבי העניים שאלה נפלאה. אתה מדבר פה כל זה... איתן, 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 כל זה יבול. כל זה מהיבול. מה זה יבול? זה מהשדה, כל זה מהתפוזים. אבל... אדם ככה, סתם ככה, הוא משלם לאדם סתם ככה, צריך לתת מעשר לעניים. מעשר, חודש. אתה מביא 10,000 שקל, 1,000 שקל לעניים. זה היום. זה חוץ מה-1,000 שקל האלה. נכון. אם זה היום... אני מביא הכהן, מה מקבלים בשנה של המעשר לעניים? מה? אני מביא הכהן. המעשר ראשון זה תמיד, זה כל השנים. זה על חשבונך, זה במקום מעשר שני. זה או מעשר שני או מעשר עניים.
זה תמיד, זה תמיד, זה תמיד. זה משתנה לפי השנים. זאת אומרת, זה על חשבונך, 4 שנים זה לעצמך, 2 לעני. כן. העניין שמה עושים היום של נותנים מעשר לבנים, כאילו, בלי שיעור, היה את זה קודם, בעניין של המקדש? חוץ מכל מה שיש פה, היה עוד פעם, אבל עם שיעור? כן. וחוץ מזה, חוץ מזה, זה לא צדקה, זה לא... זה צדקה, צדקה, צריך, יש מצווה לצאת מעשר. כן, אבל אין שיעור. מה אין שיעור? מעשר. אומרים שצדקה אם אין שיעור, זה לא נכון, יש צדקה. לא נכון. שכל אחד נותן לפי התנדבות שלו. לא, לא נכון. אתה מרוויח בחודש 5,000 שקל, 500... לא, זה היום, אני יודע. זה היום, מה זה היום? זה גם פעם, אתה לא המציאו את זה היום בדור שלנו. אני חושב שבדור שלנו שכאילו, נגיד ה-10% של המזריר שלו, נגיד. זה מהיבול, זה מהכסף, מהפרנס, זה שתי דברים, זה מהחקלאים. זה עולם החקלאים. ויש ביזנס, שאלה מרוויח, אתה לא צריך לצאת. עוד, עם ישראל דואג לעניים שלו עד היום ברוך השם. עם ישראל, עם קדושים, צדיקים. עכשיו עוד דבר שמסביר פה ביום, שלמה זה מקביל לזה, להראות שתדע לך שנתינת צדקה לפני הקדוש ברוך הוא כמו קורבן. זה משהו קדוש, זה לא סתם. כמו שמעשר שני זה משהו קדוש, ככה גם מעשר עני זה משהו קדוש. עכשיו ניכנס נעל הפרקטיקה המעשית, נעבור לשולחן ארוך. כל שאלה בהלכה שאנחנו נפגשים אליה, כן? אם אני הולך למהר מדי, תגיד, תעצרו אותי ואנחנו נמשיך בקדושה. מה? העניים לא, זה לא קדוש. כל שאלה שאנחנו נפגשים בה, השאלה המרכזית שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, בכל שאלה בהלכה, כל שוט, כל שאלה שאנחנו נפגשים איתה, השאלה הראשונית, המרכזית שצריכה להישאל, האם הדבר הזה הוא דאורייתא או דרבנן? למה זה כל כך חשוב אם זה דאורייתא או דרבנן? ספקות. ספק דאורייתא לחומרא, ספק דרבנן לכולה. אתה לא יודע מה אתה עושה, מה הולך, מי נגד מי, מה קורה. אז אנחנו קוראים בשולחן ערוך בסימן שין למד א' סעיף ב'. בזמן הזה, אפילו במקום שהחזיקו בו עולי בבל, ואפילו בימי עזרא, זה... כל מיני סוגים של קדושות בארץ ישראל, יש קדושה ראשונה, יש קדושה שנייה, אנחנו לא ניכנס לכל זה. אין חיוב תרומות ומעשרות מן התורה, אלא מדבריהם. אומר השולחן ערוך פוסק בצורה ברורה, תדע לך שהיום, הלכה למעשה, חיוב תרומות ומעשרות בארץ, בכל המקומות, אפילו המקומות שאז היו קדושים לגמרי, התרומות ומעשרות הן מדבריהם ומדברי חכמים. למה? מפני שנאמר, כי תבואו משמע ביאת כולכם, ולא ביאת מקצתכם. כתוב, כי תבואו אל הארץ, זה פסוק שמדבר על חלה, ראשית הריסותיכם תביאו את תרומה לכהן, כי תבואו משמע ביאת כולכם, ולא ביאת מקצתן. ולכן אנחנו, יכול להיות שעוד כמה שנים, בעזרת השם לא יכול להיות, שעם ישראל יחזור כולו לארצו, או רובו לארצו, אז כל חיוב תרומות מעשות יתחיל להיות מהתורה. בינתיים, חיוב תרומות מעשות הוא מדי, ומיד על הבנן. בימי עזרא, היה חוב של ישראל. ואז התרומות ומעשרות, היה מדאורייתא. לא, בימי עזרא לא נראה לי. מה? לא, אפילו בימי עזרא... הם חיוב ומעשרות מן התורה. כן, כן, נכון, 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 נכון. כי לא, כי בימי עזרא, רוב עם ישראל לא היה בארץ, כולם נשארו בבבל. נכון, נשארו בבבל. עכשיו, מפני... מפני שנאמר כי תבואו משמע ביאת כולכם ולא ביאת מקצתם כמו שהייתה ולא ביאת מקצתם כמו שהייתה במעזרא ויש אומר הרמ"א ויש חולקים וסבור עליהו דחייבים עכשיו בארץ ישראל בתרומות ומעשרות מדאורייתא מה הסיבה שלהם הפשוטה מסבירים מפרשי השולחן ערוך למה בגלל שמה שכתוב, כי תבואו אל הארץ, מדבר לגבי חלה. אבל לגבי תרומות ומעשרות, לא צריך שכולם יהיו בארץ ישראל, אבל למעשה, אך לא נהגו כן. למעשה, גם השולחן ערוך וגם הרמ"א מסכימים, שהיום תרומות ומעשרות, החיוב שלהם הוא מדי רבנן, כי אין רוב עם ישראל בארצו. בסדר? יש? היום זה גם... היום אין רוב עם ישראל בארצו, ולכן חיוב תרומות ומעשרות הוא מדי... ומיד הרבנה. אם היום יש כל כך הרבה אנשים שאנחנו לא יודעים, אפילו שהם יודעים, אז איך לדעת,
שאלה מצוינת, שאלה מאוד מורכבת איך לקבוע את זה. זה לא פשוט. אני לא יודע, אני חושב שיש בזה דיונים, אני גם מאמין. היום יש המון המון אנשים בארצות הברית שאפילו גם לא יודעים שהם יהודים. יש מיליוני אנשים שלא יודעים שהם יהודים יפה, אבל באמת הם יהודים. כן, אז איך לדעת שבאמת כשיהיה רוב העם בארץ? לא יודע, זה באמת שאלה, שאלה, שאלה טובה. אומרים שזה יהיה עוד כמה שנים, היו גם נביאים. תרומה! רשום לא ביאת רובכם, אלא ביאת כולכם. כן, כולכם דעתי רובו ככולו. זה משיח, זה הכיבוד. גלויות הגדול. עכשיו, תרומה גדולה. עכשיו אנחנו מתחילים תרומה גדולה. תרומה גדולה, אנחנו אומרים שזה כלשהו. ניכנס לעניין המעשה. תרומה גדולה בזמן הזה שהיא עומדת לשריפה מפני התומעה, שיעורה כלשהו. היום, עכשיו אנחנו נכנסים להיות מעשיים. תרומה גדולה, אנחנו נותנים כלשהו. למה? כיוון שזה בכל מקרה עומד לשריפה, כי כולם תמי מתים, ותרומה מותר לאכול אותה רק בטהרה. הכל תמי, לכן תרומה גדולה, אנחנו נותנים כלשהו. קצת, כלום, קצת, חתיכה קטנה. איפה נשנים את זה? לפח כאילו? כן, בתוך שקי, שתי שקיות בפח. למה אתה שקיות? כי לא להרוס את זה בעצמך. אתה צריך לצאת לזה שיירס, אסור להרוס את התרומה. צריך לצאת לזה, לא אתה הורס את זה. למה שתיים? כדי שתהיה יותר מוגד? אחת. כן, זה משהו קדוש. כן, זה משהו טהור, זה משהו קדוש. אז ככה אנחנו מתייחסים. כמו הלכת. אה, כן. ואחר כך, אחרי זה... אחר כך מפריש מן השאר אחד מעשרה, והוא נקרא מעשה ראשון ונותנו ללוי. תקשיבו טוב, כי אוטוטו אני מזמין אתכם פה לדוכן העדים. והוא נקרא מעשה ראשון ונותנו ללוי. אמרתי, אחרי תרומה גדולה, שזה כלשהו, נותנים מעשה ראשון ללוי. ויש אומרים, אף לכהן. יש, הרמ"א אומר שאת המעשה ראשון אפשר לתת גם לכהנים, הסיבה שהוא אומר את זה, שבימי עזרא, עזרא בתקופתו כילל את ה... כנס את הלוויים, בגלל שהם לא עלו לארץ בעליית עזרא, אז הוא כנס אותם ולמנוע מהם את המעשה ראשון, לתת את זה רק לכהנים שעלו איתו. אז לכן הרמ"א אומר שהיום אפשר לתת... היה שום לוי שלנו? כן, כי הלוויים לא כל כך עלו, כן, היה שם, הם לא היו בסדר, כן. לא. שהיו את מה שנותנים ללוי, היו נותנים את הכל במקום ללוי לכהן. אבל היום, מה עושים את הלוי או במקום ללוי? כלום. מה עושים היום עם הפירות המוסדות? מה עושים היום? אני נגיד בצורה פשוטה, היום מה שעושים, מה שאנחנו נעשה עכשיו, מה ש... אז... שנייה. שנייה אני אסביר מה עושים היום. קודם כל, אנחנו, נראה מה שכתוב, זה שולחן אורך, זה להיום. שולחן אורך זה להיום. קשה. איך אפשר לחיות עם כל הדברים האלו? זה לא של היום, זה לא... למה? זה לא של היום, זה של היום. מה צריך לעשות עכשיו, דוד? מה? מוציאים מהגינה, יש לבורים שלי בגינה, מי שיש לו, לעשות את זה, הלכה למעשה. יש לכם... יש לכם עצים בארץ? עצים מפירות? ועל זה נאמר בתורה, כי את מעשר בני ישראל וכו'. ולבנה לוי, הנה נתתי את כל מעשר בישראל. ואחר כך... מפריש מהשאר, ממה שנשאר לו, אחד מעשרה. והוא נקרא מעשר שני. מה עושים היום? מה? לא הבנתי מה עושים היום. מעשר ראשון, נותנים אותו ללוי, ואפשר לתת אותו גם לכהן לפי הרמ"א. היום? כן. היום בחברות, לא יודע... עוד מעט נגיע, מה אנשים עושים הלכה? אני חושב שזה הלכה למעשר, אני מלמד ככה קודם כל. מה עושים היום? והוא נקרא, שנייה עוד רגע נסביר לך. ואחרי זה, ואחר כך מפריש מהשאר אחד מעשרה. מה שנשאר לך עוד 10%, והוא נקרא מעשר שני, והוא לבעליו. זה לבעלים בירושלים. ובסימן זה התבררו משפטיו. ועליו נאמר, עשר תעשר, ועל הסדר הזה מפרישים בשנה הראשונה מהשבוע, בשנות השמיטה, ובשנייה, וברביעית, ובחמישית. אבל בשלישית ובשישית מהשבוע, אחר שמפרישים מעשר ראשון, מפרישים מהשאר מעשר ראשון, ונותנים לעניים מעשר עני. ואחרי שמפרישים מעשר ראשון, מפרישים מהשאר מעשר עני, מעשר ראשון זה מעשר עני, ונותנים לעניים, והוא נקרא מעשר עני. ואין בשתי שנים אלו מעשר שני, אלא מעשר עני. ועליו נאמר, מקצה 3 שנים, תוציא את כל מעשר תבואתך, ובא לוי וכו'. זאת אומרת, אנחנו נותנים בשנות אבדה מעשר שני, בשנות ג' וו', מעשר עני. שנת השמיטה כולה הפקר, ואין בה לא תרומה ולא מעשרות כלל. ביקורים היה? מה, היום? ביקורים בשנת שמיטה. לא. אין בה לא תרומה ולא מעשרות כלל. אבל ביקורים. הכל הפקר. כלום?
כן. טוב, עכשיו. אם יש לי אצבע. עכשיו, שנייה. מה? אם היום יש לי גינה עם עץ. אותה אחד לא יכול, אבל אתה צריך לתת גם לאנשים להיכנס. להיכנס ולקחת. אבל אם זה הגינה שלך, מה אתה? בגינה שלך אתה משאיר את הדלת פתוחה. לא, אבל אם אין דלת לחוץ, נגיד זה רק דרך הבית. אז צריך, לא יודע, לקטוף ולשים בחוץ לאנשים שיקחו. מה? לשים ארגזים בחוץ לאנשים שיקחו. שנייה, הלכות שמיטה, שיעור אחר. רגע, רגע, בוא נתמקד איפה שאנחנו. אתם רוצים לבוא להפריש הלכה למעשה את כל הפירות האלה? מה עושים בחברות? מה עושים היום? מה עושים היום? נסביר לכם בצורה מאוד פשוטה מה שהחזון איש כותב ומה שאומרים לעשות, אבל לכאורה מה שאומרים היום זה כזה דבר, תשמע. תרומה גדולה אין בעיה, זה קצת, נותנים לכהן. לא, נותנים לפח. הבעיה הגדולה, זה... לא, זה בסקית. הבעיה הגדולה זה מעשר ראשון. מה אומר החזון איש? תשמע, זה לא קדוש, אפשר כל אדם לאכול את זה. מי אמר שאתה רבי? מי אמר, התבלבלו אנשים חוץ לארץ, גלות, בלגן, עניינים. אתה לא מוציא ממני כסף, זה הרבה 10%. המוציא מחברו, עליו הראיה. כשתביא ראיה שאתה רבי, בבקשה, תיקח כל מה שאתה רוצה. אבל מה אתם שם אמרו שנותנים לנו? מה יכול להיות? כן, זה... זה שאלה יפה. זה הסבר מהותי שהרב נתן. זה הסבר יפה. זה ודאי נכון, זה כתוב בתורה חלף עבודתכם. אבל התורה לא התנתה את זה בזה שהם עובדים. אלא גדר עד לוי עצמו, אבל... עכשיו, אז... מה יראה? לא יודע מה יראה, זה בדיוק כל ה... עכשיו, אז עכשיו ה... אז לכן אומרים, לכן עושים החברות היום, המוציא מחברו עליו הראייה, הכל בעצם וירטואלי, והנוסח בסילום הרבה פעמים, שיש שם המעשר ראשון, ויש שם, אתה לוקח קצת תרומה גדולה לתרומת מעשר, זורק לפח, כל השאר עשיתי כמו שצריך, וזהו, זה בסדר, וגמרנו. אבל אני אומר, היום, אני אומר שכשהיום מה אנשים עושים, יש נוסח שאומר כזה דבר, שאומר, תשמע, יש פה, אתה לוקח איזה משהו, ואז אתה אומר, יש פה, אתה לוקח קצת משהו קטן, עוד מעט אנחנו נסביר את זה. אז אתם רוצים ש... כן, אתם רוצים להפריש? פרקטיקה. אז אתם רוצים יותר לעשות את הפרקטיקה או שאני אעשה את הפרקטיקה? לא, אתה תגיד מה הפרקטיקה. אז נגיד מה הפרקטיקה. נגיד מה הפרקטיקה. זה קשה. זה עד זה עד זה. אני מקרש. לא להגיד, בלי להגיד כל השיטות. השיטה אחת ברורה, בלי להגיד רוב הפוסקים. מה רוב הפוסקים? שיטה אחת, מה עושים? בפועל. לא, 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 תתקל זה. כמה יש לנו פרחה? 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. 1, 2. ויש לנו ככה, ועוד, יש פה עוד משהו קטן, חנות כזה. למה? ככה זה יצא. זה תרומה גדולה. אה, זה בתוך ה... זה הכל, זה הכל, זה הכל. ענה, זה הכל. אתה עושה את הפרקטיקה, ניתן לך פה תפוזים, אתה תעשה את זה. זה תרומה גדולה. זה... אתה יכול להיות מתוך ה... לא, אתה לקחת את הסערו הזה אחרי שאתה לא מתחש. עושה את זה רק ככה, כדי שתהיה, זה נפניר. מוצאים אחד החוצה. יפה. קצת מאוד, זה תרומה גדולה. תרומה גדולה. אחרי זה אתה אומר, שלידו, כן, כל זה, כל זה, מעשה ראשון. נכון? כי זה 10% ממה שנשאר, נכון? מה עושים בזה?
מה עושים בזה? מה עושים בזה? אני מדבר איתך עכשיו על הלכה למעשה. אתה, את זה, אתה לוקח, זה, שקית, אתה אומר, זה לא מגיע בחברות, אתה אחרי זה אתה אומר, שנייה, מדבר איתך מה אתה עושה הלכה למעשה. עץ בבית. מנהל החברה? לא. יש לך עצים, יש לדניאל עצים, איך הוא עושה בבית? קצת תרומה. אני מתקונה. לוקח, שנייה. אתה קונה ממקום שלא הפרישו מעשרות בוודאות, אתה עושה את זה. אתה אומר, ברוך אתה השם אלוקי מלך המשיח קדשנו קצתה וציוונו, להפריש תרומות מעשרות. אתה אומר, זה יהיה תרומה גדולה. שם את זה בצד לשקית. זה 10%, נכון? הברכה היא על שני. כן. זה 10%, יהיה למי? כן, יהיה לכל. זה, כל זה, מעשר ראשון. מה אתה עושה מתוכו? אתה לא יודע מה הלוי יעשה, מה יהיה... אז עקרונית, תיתן את זה ללוי. אבל כיוון שיש בני קדושה ובלגן, אז אתה כבר בשביל הלוי לוקח את זה. הרב, אמרנו שאין קדושה בזה. זה לא הלוי שם. זה, כן, אתה כבר עושה את זה, כדי שלא יהיו בעיות, ואתה, אחרי שאתה עושה מעשר ראשון, מתוך זה, זה תרומת מעשר, ואתה שם את זה ביחד עם זה בתוך השקית בפח. כי זה התרומת מעשר. בסדר? אם ככה קרובים, זה כאילו העשירי. זה חייב להיות, וזה צריך לשקול, לבדוק שזה 10% מהדבר הזה. צריך לבדוק את זה ממש. אתם עוד מעט תצטרכו לעשות את זה, תזכרו. אבל בעיקרון זה במשקל, לא? תרומה גדולה, משקל אפשר גם לשחוק. מה? 10% בתוך 10%. בדיוק. אז תזכרו גם את זה. מה כל 9% אחרים שנשארו? זה ללוי. זה אתה הולך ללוי. עשיתי ברור. אבל לא, זה תפקיד של הלוי לתת את החסר. בסדר, אבל כיוון שיש בזה קדושה ויש בזה בלגן, אנחנו לא רוצים פה להשאיר תקלות. אז שהלוי יעשה את זה. בסדר, אבל אנחנו, אפשר שהלוי יעשה את זה. סתם, פשוט, זה לא משנה, הלוי גם יעשה לזרוק את זה הפח. במקום שהוא יזרוק את זה, אבל הלוי יודע. לא, לא. אתה אומר לו, אתה אומר לו, כבר רוצה את זה תרומת מעשר. אתה אומר לו, תדע לך, אתה חלק שאתה צריך לתת את זה. מה? לא סומך שהוא יוציא עוד ויזרוק לפח, סתם יעשה בעל תשחית. לא סומך, לא סומך, אנחנו בעולם של אמון. רגע, נגיד, יש לך המון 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 פירות. ואפילו אחד אחוז מהפירות זה מאוד, זה הרבה, זה... נגיד שיש לך 100 ארגזים כאלה, ואתה זורק ארגז... לא, זה ללוי. כן, לא, לא, לא. אני מדבר על המעשר הזה, כן? על תרומת מעשר. כן, זה כל משמע. זה כל משמע. זה כל משמע. לא, בלי קשר. אחרי זה, כמה נשאר לנו פה? 90 פירות, נכון? לא. לא, עכשיו, אחרי שנתנו את כל זה. יש לדבר משהו. לא, אין לנו פה 10. הוצאנו 10, וקצת. כמה נשאר לנו פירות? כל זה אחד כזה... 89 ותיק משהו. היה 100 וחצי. היה 100 וחצי. זה לא בסדר. היה 100 וחצי. 90. אז כמה נשאר? 90. 190. כמה אני צריך לתת או מעשר שני או מעשר שני? 9. אז זה 9 אני לוקח פה. בואו לא נעשות את זה פה, כי זה יבלבל את הקהל. שלא יבלבלו, שלא יהיה בלגן. אה, לא בלגן? נעשה את 9 פה. אה, פה, כן, יותר טוב. לא, אולי נעשה את זה... מה זה משנה? מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? תגידו לי, מה עושים עם זה? מעשר ראשון... מעשר שני... היום עושה מעשר שני... היום אי אפשר לאכול אותו בישלם בקרבה. אתה יודע, כאלה שני עולפים. תמי אמתי? מה? עודים את זה. עבדה! עבדה! אז אנחנו... מה עובדים את זה? בעבדה, אני אין לכם, שתוקחים את זה... עודים את זה. ו... מברכים, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, אשר קידשנו צאתה וציוונו על פדיון מעשר שני, ואומרים, הרי הקדושה שבפירות אלו מחוללת על מטבע הזה שהכנתי אצלי במקרר, יש לי מטבע של 10 שקל בצד של 10 פירות. רגע, אבל כל מטבע או צריך... כל מטבע, צריך שזה יהיה שווה פרוטה, זאת אומרת עקרונית, פרוטה זה בערך בין 10-30 אגורות, אז אתה עושה חשבון, שם לך פה פתק ליד, וכשאתה תגיע שהתמנו פה נגיד 4.5 שקלים כבר, כי יש לי בעיה של פרוטה חמורה, אז אתה לוקח, אתה יכול לעשות 10 הפרשות נגיד, או 20 הפרשות על ה5 שקל האלה. כי זה יותר לא חמור. כן, זה כי כל הפרשות זה 10 אגורות. אז 5 שקל האלה אתה יכול לפתור את הפרוטה. ואז זה, אתה עושה אותם על איזה 10 אגורות אחד, או על קצת סוכר, וקצת סוכר הזה אתה שם אותו בכיור, או בים המלח, וגם הם כעסו דעות מזה, יש את זה עליו. לא הבנתי מה שאמרת, רגע, סוכר. אתה לא מודע, אי אפשר... ויזמן אנחנו
בזמן בית המקדש, מה שאני עושים, בזמן בית המקדש, היום, היום, הלכה למעשה, אומרים, ברוך אתה השם, זה כתוב בדש לכם, אשר כשאתה מצוות לנו, על, הפרשה, על חילול, על פדיון מעשר שני, אתה, ואז אתה אומר, יש פה נוסח, שאתה פודה את הקדושה שנמצאת בפירות אלו, ומחלל אותה על מטבע זו שאיחדתי לעניין זה. אחרי שאתה עשה, זאת אומרת, אחרי שאתה עשה... איך הוא עושה במטבע? לא הבנתי איך זה הולכי... אני לוקח כמה פעמים אתה יכול להשתמש... כמה פעמים? כל פעם שאתה עושה, שווה בערך 20 אגורות. לא משנה כמה פעות שאתה עושה. כל הפרשה שאתה מפריש שווה 20 אגורות. שם פתק ליד, 20 אגורות, כשמתמלא... לא משנה כמה הפרשת הרבה מתוך אלף או איך ומתוך... לא משנה, בדיוק. למה שאני אעשה 10 הפרשת? כל פעם שיש לך בגינה, יש אנשים שיש להם מציעים, או קונים בחנות שזה לא מופרש, כל שבוע יש להם הפרשת מופרש. רגע, היום בחנויות... אז תלוי, על זה היום בחנויות... בשוק בן יהודה או בשוק בן שמן. לאט, שנייה, שנייה. שתייה, כן. מה עכשיו כאילו עושים? כאילו לא עכשיו, כאילו המטבע, למי אתה מוכיח? את המטבע אתה משאיר על המקרר. שלך נגיד? כן, המטבע שלך. אחרי שאתה עושה 20 פעמים, אחרי שאתה ממלא את המטבע בחילולים, אתה מחלל אותו על מטבע של חצי שקל, קונה בחצי שקל הזה, מעביר את זה, לא בירושלים, אצלך בבית, מחלל את זה על סוג, פותח את החצי שקל הזה, והורס אותו, משחית אותו וזורק אותו לפח. אפשרות אחרת, מחלל את זה לסוכר, ממיס את הסוכר בקיור. בסדר, הלאה, הלאה, הלאה. אני לא שכנעתי. מה אני אמור לעבור? לא, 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 אתה אומר, אני מחלל את הקצב של המטבע הזה על סוכר. כמה אגורות יש לך בחמש שקל? כמה אגורות יש לך בחמש שקל? נפס את המוני. הלאה, לא משנה, אני רוצה להביא את זה. בעשרות אגורות. עכשיו, 50 עשרות אגורות. זאת אומרת, אתה חושב שכל הפרשה זה 30 אגורות. אוקיי, אז בסופו של דבר, אחרי איזה 20 פעמים בערך, לא 20 פעמים. עד רבותיי. הכינו המטבע התמלה. בשבים, בלי מנגבה. מה זה איזה שעסוקה? אני לא שמעתי. העיקר שמתי שהוא, שחיללת מספיק פעמים, הדבר הזה אסור לראות ממנו צריך. להשחית אותו. אתה מטבע, אז אתה 5 שקל, אתה מחלל אותו על מטבע של חצי שקל. כמו שעברת את התחושה הזאת של 1,000 פירות ל-5 שקל, נכון? לא באמת כל כך. אמרנו שאנחנו מחללים, לוקחים את הקדושה שנמצאת פה, כדי שנוכל לאכול את הפירות האלה, כי עכשיו יש קדושה, אנחנו טמאים. לוקחים את הקדושה הזאת, פודים אותה, ושמים אותו על ה... מטבע הזה. ומה עושים עם המעשר שלנו? עכשיו. רגע, רגע, רגע. מה אמרנו? מה במקרה של אני? מה במקרה של אני? ואם אין לבית הראשון? שנייה, יש לבית, לא. אם אין לבית? לא, אתה אוכל את זה לעצמך. אני אוכל. מה? כן, ואז את החמש שקל האלה, אחרי שעשית 20 פעמים, אתה מחלל את זה על 20 פעמים. מעביר את הקדושה שיש פה. אתה אומר משהו, אתה עושה משהו, רק שאתה אומר. אני מחלל את הקדושה שיש לחמש שקלים אלו. זה נראה כקסמים, זה נראה משהו... לכן, הבעיה... מה היה בזמן בית המקדש? אני אסביר, אני רוצה להסביר משהו שהיה בזמן בית המקדש. בסוף אני אחזיר את זה ואתם תעשו את זה שיעור הבא, לא תהיה בעיה. עכשיו, חלילה. אני אסביר מה שהיה קורה בזמן בית המקדש, זה כתוב בתורה. בזמן בית המקדש, אדם היה לו פה לא שתי ארגזים. טונות! מה הוא עושה עם הטונות האלה? הוא היה בודק כמה כסף זה שווה, והיה מחלל את הקדושה על כסף, זה מפורש בתורה, ואז עולה עם הכסף הזה לירושלים, ועם הכסף הזה, קונה בירושלים אוכל ופירות ושתייה, ואוכל את זה. זאת אומרת שכבר בתורה כתוב שהקדושה שנמצאת בפירות, אפשר להעביר אותה לכסף אחר. עכשיו, היום אנחנו לא רוצים לזרוק את הכל לפח, זה בעל תשחית. לכן חז"ל כבר אמרו מאז שאפשר, כמו שאז אפשר להעביר את זה על כסף, אז מעבירים את זה על קצת כסף, על שווה קצת, אפילו פרוטה. זה לא משנה, המעבר הזה של 5 שקל הוא שטויות, תעזור. קח פה 20 אגורות, תעביר את זה על 20 אגורות, את ה-20 אגורות האלה תזרוק בים המלח. זהו. הכוונה שאתה בסופו של דבר צריך שהקדושה הזאת אתה לא נהנה ממנה. אבל בכמה לא בהרבה, כי אנחנו לא רוצים סתם לזרוק. סוכר זה פשוט דבר שאתה יכול להרוס אותו, אתה שם אותו בסקיור, והוא הולך לפח. זה סתם סוכר, זה סתם... מה?
אני לא צריך, לא. לא, צריך לעשות את זה קודם כל במטבע, כי אתה צריך להביא את הקדושה למטבע, ככה כתוב בתורה, שצריך להביא את הקדושה למטבע. למה לא לתת למטבע? אפשר את המטבע הזה לשים בים המלח, זה מסמור. כמו קיור, לא? למה ים המלח? לזרוק את המטבע הזה, המטבע, זה צריך לזרוק אותו, לא ליהנות ממנו לעולם. כן, אז אני יכול לשים את זה בפח אפילו. בפח, בפח, בפח. אין לי קדושה בעזר. לא בסדר, יפה. עכשיו, מה הסיפור? כי סוכר אפשר לשים בתוך הכיור. ומטבע היא לא? מטבע אתה עושה סתימה לכיור. מה שואל לי? אני לא אמרתי סוכר. תמחוק את הסוכר מהשוק, בסדר? זהו, תמחוק. אתה שואל למה. סודק, אז תמחוק. עכשיו, מה שאני אמרתי? לקחת את הפירות, שמת אותם על החמש שקל. בחמש שקל האלה כביכול, אתה קונה ושוחרר. יונה, זה סתם משהו. פרקטי, אפשר באותה מידה, אז זה מה שמסביר, באותה מידה אפשר לקחת את הכסף הזה ולזרוק אותו לפח. אותו דבר. אוקיי, לא יודע, אני לא יודע, האלטרנטיבה השנייה. לא משנה, אז סתם כי אנחנו מבזבזים את הזמן, לכן אני אסביר לך את זה, זה פשוט דבר טכני כל כך שמי שכבל מבזבז את הזמן. השנים ג' וו' נותנים את זה לא לירושלים, לא למטבע, אלא מה? נותנים את זה לעניים. עכשיו, סתם אני אומר לכם, עכשיו, אני אסביר לכם שתי דברים חשובים שאפשר לעשות אותם היום. דבר שנקרא מכירי לוויים ודבר שנקרא מכירי עניים. יש קרנות מעשרות שנקראות. אני רוצה שתבואו ותפרישו קודם כל ככה. אני רוצה תבואו. רגע, כשנותנים את הג' ו' לעניים, לא אפשר לתת לו כסף? בדיוק, אפשר לתת לו כסף, אפשר גם את המעשר לוי, גם את המעשר ראשון, אפשר להעביר כסף ולתת להם. לתת להם כסף. אתה הולך לזה, אני כך, אבל הכי טוב ללוי, לבואות לתת את הפירות. אבל אם זה מגוחך, תן לו את הכסף. מה שעושים אנשים, יש דבר שנקרא קרנות מעשרות, אתה נותן הלוואה נגיד של 200 שקל בתחילת השנה לבית האוצר של מכון התורה והארץ, של גוש קטיף, ואז כל פעם שיש לך מעשר, אתה אומר, מעשר ראשון שפה, הרי הוא על, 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 על טובת קרן המעשרות שנמצאת בבית האוצר. ואז הם נותנים את הכסף הזה לוי. אתה נותן שווי גדול יותר בטוח מכל ההפרשות שאתה עושה, ואז הם פשוט מחלקים את הכסף. יש, זה פטנט לעשות את זה. לכן אני רוצה עכשיו... זה שלא מבין מה אתה אומר. סליחה. עכשיו אני רוצה שעכשיו מה שתעשו, תבואו להפריש לי בבקשה את הסל הזה, בבקשה, בכבוד, אני רוצה לראות אתכם בכלל. אתה לעזור, אתה צריך לספור את כל זה, כל הכל. התחילו לספור. בבקשה. עושים הפרשה לך כבוד? כן. לא אמרת מה עושים היום בחברות. אני רוצה גם לדעת. רגע, בוא נעשה את זה מעניין, כל אחד נותן לחוש כמה יש פה. כמה יש פה? יש פה שירים. רק פה זה? אתה חשוב. זה סגלית, זה עשרות. יאללה, כמה אמרת יש פה? יש עשר. כמה יש? עשר. כמה יש פה? אחת, שתיים. שלוש, ארבע, אתה נצל, מה אתה יודע? שמונה, תשע, עשר. זה נפל לי, ארבע, עשר. זה עשר, זה השעה. נפל לי אחד מאחוריך, אל תזרוק. יש פה עשרים. אין פה עשרים. פה עשרים. עשרים. מה זה? תשע, זה. שלוש. שבע. שתיים. עשר. שתיים. שלוש. בוא נעלה, אמרתי שבעים. הנה שלוש, הנה עוד שלוש, עשרה. חברים מה שמקולקל. הכל, הכל. כמה יש פה? ארבעים. שש, שתיים. שש, תביא לי ארבע. חמישים. בסדר. אתה מחפק את מה שאני עושה. כל דבר שאני עושה. אוקיי. שמונה. שישים. שישים.
60, 70 כבר יהיה כאן. 2, 4, 8, 7, 70. 70. אני זוכר. לא יודע, זה מבקש לי טוב. אתה תסתכל. זה מעצבן הילד הזה. 8 יש לנו? לא, תוסיף 2. אני שמתי 74. 4 אני אמר. תוסיף 2. 2, זה 83. לא, למה 3? איפה 3? הנה פה 3. 4. 84. יכול לרשום. 84. 84. זה 80 גול? ספרת בטל? אז 164. היה לנו היה יותר. עכשיו שנייה, שנייה, רגע. 164. שימו את הכל ביחד עכשיו. שימו את הכל ביחד. 164. 164. יש מעשר עבדים. קודם כל, לתשומה גדולה. מה שמים פה? מה זה? מה זה פה? מה שהוא? מה זה פה? מה קרה פה? זה המעשר. זה התרומה גדולה. לא, זה הגדולה. רגע, תשמור את זה. תרומה גדולה. מאוד חשוב. תשמור את זה מאוד חשוב. מה חשוב? מה שעושים היום, גם בחברות הגדולות בשביל המעשה ראשון, לוקחים את כל הדברים האלה. יש שם עליך. זה צריך לקודש, מה נמצא? זה לקודש משהו שאי אפשר לאכול. נכון, כי אי אפשר לאכול את זה. זה בושה עושים את זה לקודש. זה לא בושה. אבל בכל מקרה אי אפשר לאכול. אז הורג על זה. בכל מקרה אי אפשר לאכול. אז כמה יש לנו פה? כמה אנחנו צריכים? 164. אז מה עכשיו תרומה גדולה רבותיי? 16.4. זה. לא, תרומה גדולה, מה זה? שים אותו בצד, שים אותו בצד. יאללה. עכשיו, מה עוד צריך, מה מעשה ראשון? 16.3. שנייה, כמה היה לנו פה? 163 עכשיו. עכשיו, 163. 16.3. עשר, 16 ושליש. רגע, אתה גם הוספת. הנה, שליש פה, זה רק קורא. יצא לכם את הפתרון. 12. זה לא מעט. 17 לכם. כדי להיות 14, 15, 16, יפה. פה זה 16. נסביר לכם. מה לא היה יותר מעט? נסביר לכם. יש עוד הלכה שכתובה פה, שלא ראינו אותה, שהדברים צריכים להיות מדויקים. מה הפטנט כדי שזה יהיה מדויק בדיוק לתורת מעשר? לא. אמרנו שלכהן אפשר לתת כמה שאנחנו רוצים, נכון? אז מחלקים את זה לשבעה. אז אתה... לא, יפה. לא, נביא לו ארבע. נביא לו ארבע. אתה לוקח בדיוק מה שאתה עושה. ואז יהיה לך 160. תן ארבע לכהן. רגע. בדיוק, ואז יהיה לך 160. כן, תיתן ארבע לכהן ו-16. מה אמרנו פה? 16, זה כל זה ללוי. נכון. מתוך זה הלוי, כמה צריך לתת לכהן? ארבע. עשירית זה 1.6. 1.6. מה אמרת ארבע? זה קשה. זה מעגל אותו. לא, הוא אמר בעצם להביא ארבע מלכתחילה לכהן. ואז זה יהיה תשאר עם 160. אחד. כן, ואחר כך יש... זה לכהן, נכון? אחד פה, נקודה שש. את הנקודה שש הזה, זה פה. זאת אומרת שבהתחלה לא באמת הפרשנו את הכל. אנחנו צריכים בהתחלה רק החלק שלא יהיה נקודה שש. לא, לא הבנתי. יעני, אתה יכול להפשיר. אבל זה לא יהיה אחוז פה. מה זה יעני, הנקודה שש? זה לא יהיה שש פה, כי פה יש שש בדיוק. פה אין 160, יש 163. זהו. מתוך זה צריך לתת, מתוך זה צריך לתת בדיוק, בדיוק, 10% אבל פה אין 10% מפה. כן, קודם כל המעשר. למה? כי זה הפסיק 3. איפה הפסיק 3? היה 163 פה. אז זהו, אז הרב, אם תיקח עוד 16, הרב, אם תיקח עוד 3 לכאן, יחד 3 לכאן, ואז יהיה לך ככה. רגע, זה לא ברור. למה אבל נשמוק יותר? אני מדבר מהתוקת ככה, אני מדבר לשמור עליי בזה. זה היה 163. עכשיו 16 פסיק 3, רגע. שואלי דרגה, אני מאוד סורת פסיק 3. זה מדויק. מה עושים עם הפסיק 3? הפסיק 3 הזה... אתה מרגיע את עצמך, אתה רוצה מדיטציה, הפסיק 3 הזה... זה לא רגע, לא רגע, לא רגע, כי עכשיו, כי עכשיו זה לא פסיק 3. כי עכשיו אתה רואה שזה 0.7 של... אני אומר שכבר בתוך זה נמצא הפסיק 3 שרציתי. למה שאני צריך נמצא פה? רגע. הרי כלשהו זה תרומה גדולה, כלשהו, זה יכול להיות גם חתיכה קטנה. אז יש פה פסיק 3, אז אני אומר שבתוך זה יש גם את הפסיק 3, וגם... אז זה בעיה, בעיה. אבל אם אני אומר עכשיו שיש לו לדולה זה 0.7, אני לא צריך 16.3, אני צריך יותר מזה. כי אני יש לי 163. אז תגיד שזה שמה, תגיד כמה שזה צריך להיות.
כמה שזה צריך להיות. לא, אבל זה משנה את זה גם. לא, זה לא משנה את זה, כי תעשה את זה אחרי החשבון, תחליט את זה. השנייה, בוא אני רוצה שנייה, אני לא יודע, אני מתמטיקה. אני מצטער עליו, זה לא גני. זה לא מצטער. אפשר לתת להם לפעמים. אפשר לעשות את הדברים ברורים. זה לא ברור. זה בלגני. זה הבעיה עם התורה הזה. לפעמים זה בלגני. אני לא מפויר. אבל יונה, אתה עושה? אני מתמטיקה, אני רוצה להבין מה להדון. זה לא מדויק. זה לא מדויק. זה לא מדויק. יש לי 63 עידות, אני מבקש. תקשיב, לא, אני אגיד לך מה אתה עושה. תיקח משקל, קח קלמנטינה, שכל כמה, תחלק ל-10 חלקים, קח מתוכם 3, זרוק לך, זרוק לך. תחלק, אתה במדויק. עוד פעם. לא, לא, באמת, 60. לא, אבל אני לא מבין, אני לא מבין. מה אתה לא מבין? זה לא יקרה, אני יכול לעשות, אני רוצה לבוא את הזמן. לא, אני רוצה שיעור הבא, נעשה את זה בנוסח, הנוסח פותר את כל הבעיות שאתה רוצה. נשוב שנייה, שנייה, מה עכשיו, מה עכשיו, בוא נעשה את זה. מה אני מתעצבן? הרב, אני מתעצבן. אפס מקשבה. מה עכשיו? אני רוצה לאכול. הרב, לנביא מותר. מה עכשיו? מה עכשיו? מה עכשיו? ארץ אחרי זה מעשר. הלווין נתן. הלווין נתן אחד. זה אחד. סגרנו תרומה גדולה. זה שונת תרומה מעשר. זה תרומה מעשר? שנייה. לא, זה מעשר. 16. אז אתה פה אחד. ועוד נקודה 6 מפתח. בסדר, אם הוא לא רוצה... אוקיי. עכשיו עשינו... עשינו תרומת מעשר. יפה. זה לפח. עכשיו... עכשיו אנחנו... ריפה, כמה יש לנו פה? עכשיו נשאר לנו פה, היה... עכשיו בשנה של מעשר אני. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 160 ו-174 פחות 17. למה 17? כי פה יש 17. מה שנשאר, תראה לפעמים נשאר. מה שנשאר, רוצה לדעת מה נשאר פה. רגע, אנחנו מצאנו 16 לפה, למה 17? כי היה עוד אחד של התרומה הגדולה. זה 16. זה התרומת מעשר שהלוי היה חייב. נכון. זה חייבת עוד קצת. לא משנה. בקיצור, תעשה חישוב מהיר. 154, 140. מה עושים? 164. מה רואים שבע? 147, מתוך 147 כמה ניקח? עכשיו אנחנו נגיד בשנה ראשונה. זה אין בעיה, ניתן קצת יותר. ניתן 15 מזה, 147 זה כמו 150, זה לא צריך לדעת. אז ניתן פה 15, לירושלים, אז מפרישים 15. כן? מה, לא, לא? עולה אני. זה רב אם אני... אה, לוי. כן, אתה מגזים. יש משהו... יונה, יונה, אתה מגזים, אבל בוא נעשה את זה. בוא נדבר אחר כך. אבל אם אתה אומר שזה צריך להיות מדויק, זה לא יכול להיות מדויק. ככה עם ה... כל הזמן הופך. זה או לעני או לשני. זהו, סיימנו את הכל. רגע, רגע, רגע. מה עושים על זה? מה עושים על זה? אה, זה עושים את הקסם פה? פה עושים את הקסם. כן. בדיוק, ואז אפשר לאכול את זה, ואם זה מעשר עני... ואז אתה לוקח את הקסם. וזורק אותו איפשהו. הבנתי. נאבד אותו, מסביד אותו. בסדר, אז אם אנחנו מסכנים... בצורה של סוכר, בצורה של שוקרד, ובצורה של אופשיידה. אתה יכול לתת לו יותר? כן. נכון, אתה בגלל את זה שאתה עושה, נשתה לו 17, מציאה לדעת הסיכון. לא, אבל... לא, זה צריך לתת... רגע. מעשר ראשון. חשוב לך את זה להעשה. אני רוצה להפיק כמו פה את מעשר עשרים, לפני שכן אני אומר, תשומת מעשר, אני חושב אותה בעומד, אלא מדגדג בשיעורה אפילו בזמן הזה. איך עושים את זה? שיעור הבא אנחנו נעשה, אנחנו מפרשים את זה לרבה. את זה ואת הנוסח. בואו נסכם רק מה שראינו. פעם באה אנחנו נעשה את הנוסח שכתוב בסיבורים. אני לא פה, אני רק רוצה להגיד. אז מה שאנחנו עשינו, לקחנו את זה, נתנו 10% ללוי, נתנו תרומה גדולה. יפה, 10% ללוי. 10% ללוי. מתוך 10 עשו ללוי. עד הכהן. אנחנו נתנו 10% משלו לכהן. זה הולך לפח, בתוך שתי שקיות. זה ללוי. ללוי אוכלים ללוי. אם אין לוי, אנחנו אוכלים. אין לוי, אנחנו ללוי. רגע, מה אם אין לוי? אם לא, אתה יכול לאכול. עכשיו. מה עושים עם זה? היום בימינו זה לעני. אין לך עני, תעביר את זה לכסף, שים כסף בתרומת, בקופת צדקה. לא נעים, תביא לעני, אתה עני. אבל אם זה בשנת עבדה? אם זה בשנת עבדה, אתה אומר, ברוך אתה השם אלוהים, כאן מי יכול למשל, כתם צדה ויצרנו להפריש תרומו על פדיון מעשר שני, אני אביא לכם את הנוסח פעם הבאה, אתה לוקח את מה שיש פה, ותורמים את זה? ונותן את זה לה, מחלל את זה על המטבע הזה,
אז הגדע של החילול וזה זה רק באלף ודע לדי, נכון? בגימל ובב אין את הכל החילול לעשות אותו. נכון, בגימל ובב אתה צריך לעשות. זהו, אחי, לא רוצה. הוא לא עושה את המוס יפה, למה? כמה פשוט יש שם? לא ככה. אה, זה לא מטביע. זו. למה כשעושים פדיון אפשר לעשות את... עכשיו, מה נעשה שיעור הבא מחילה? שיעור הבא מה שאנחנו נעשה? נסביר את היום הפטנטים המעשיים ואת הנוסח שכתוב בסידורים, פשוט מה אנחנו אומרים היום, זהו, זה אנחנו נסביר בפעם הבאה מה קורה עוד יותר למעשה.